הרבה אנשים, הרבה משפחות, הם יוצאים בחג החנוכה, הם יוצאים לבית מלון. והיציאה הזאת לבית מלון היא מעוררת סוגיה הלכתית מורכבת ומעניינת מאוד, שצריך להתכונן אליה מעכשיו, כבר צריך לחשוב פעמיים אם מחשיבים, אם אנחנו יוצרים חופשה לבית מלון. מה עושים עם הדלקת נרות חנוכה בבית מלון? למה? מה הבעיה? אז קודם כל צריך לדעת. ספרדים נוהגים כדעת מרן השולחן ערוך סימן תפרש עין אלף סעיף ב' שרק אחד בבית, רק בעל הבית מדליק ומוציא את כל בני הבית ידי חובתם. נר איש וביתו, בשונה ממנהג האשכנזים שכל אחד מדליק לעצמו. אמנם הבעל הוא מוציא את האישה כי אשתו כגופו כמו שכתב משנה ברורה, אבל כל אחד מדליק לעצמו. אז אם אחד מבני הבית נמצא בבית, אז אם עכשיו יוצאים לבית מלון ואנחנו רוצים להימנע מהבלגן, מה עושים? משאירים ילד אחד בעונש. אבל צריך שהילד הזה הוא יהיה מעל גיל בר מצווה, ואם הוא מדליק עכשיו נר בבית, הוא מוציא את כולנו ידי חובה, למרות שאנחנו בבית מלון. או אם האישה נשארת בבית בגלל איזו סיטואציה מסוימת, והאבא יצא עם כל הילדים והוא נמצא בבית מלון, האישה מדליקה בבית, והיא מוציאה את כולם ידי חובתם. אין בעיה. ככה פוסק השולחן ערוך, בסימן תפרש עין זין, סעיף א', וזה מדין אחסנאי שמדליקים עליו בביתו ויוצאים ידי חובה. אבל בדרך כלל שיוצאים לבית מלון, כולם יוצאים ביחד. בנערנו, בסכננו, נשנו, טפנו, כולם יוצאים ביחד. במציאות הזאת, אין אף אחד מבני הבית שמתגורר בבית שהוא יכול להדליק נרות בבית. ואז מה? חייבים להדליק בבית מלון, אז מה עושים? אז קודם כל, צריך לדעת שגם לדעת האשכנזים, שכל אחד מדליק לעצמו, צריכים להדליק במלון, כן? זה לא פותר אותם, זה פשוט יוצר להם בעיה יותר גדולה, צריך הרבה חנוכיות. ואיפה מדליקים? השאלה הגדולה ביותר זה איפה מדליקים. אז צריך לדעת שהטוב ביותר, הדבר המובחר ביותר, זה כמובן להדליק בחדר השינה, ששם אנחנו עושים את כל הצרכים, זה החדר שהזכרנו, שם אנחנו צריכים, רגע, אותו החדר ששכרנו במלון, אבל כמו שכולם יודעים וכמו שאומר לנו פה עידן, ב-99.9% מהמלונות, הם לא מאפשרים, הם אפילו אוסרים, אסור להדליק נרות בחדרים, זה מסוכן, יש שריפה, יש היום גם גלאי עשן בחדרים והכל. גם בעלי הצימרים הפרטיים, שאצלהם אולי זה יותר קל, גם הם אוסרים את זה, מקפידים. היום הצימרים, הרבה מהצימרים הם מעץ, אז לא מרשים להדליק שם. חוששים לשריפה, לכן אסור להדליק בחדר. אם אוסרים עלינו, נגיד מה אכפת לי, מה אני שכרתי את החדר, אני רוצה להדליק פה, אין דבר כזה. אם בן אדם מדליק, למרות שבעל הבית הוא אסר עליו להדליק, זה מצווה הבאה בעבירה, יש בזה איסור גזל. הרי השואל, אומרת הגמרא בבבא מציעא דף מ' א', השואל שלא מדעת, הוא נקרא גזלן. אם אתה עושה דבר שבעל הבית לא מרשה, אתה נקרא גזלן. ואם בן אדם מברך על החנוכיה הזאת, לא מספיק הוא גזל את בעל הבית, הוא גם רוצה לברך. הברכה הזאת ברכה לבטלה. למה זה לא, זה בוצע ברך נייץ השם. זה לא ברכה, זה ברכה לבטלה. ואפילו אם יבוא, אנחנו יהודים, אנחנו אוהבים להיות מתוחכמים, אז אפילו אם יבוא הבן אדם ויגיד, שמע, ממה הוא חושש? משריפה? אין בעיה. אני אדליק את החנוכיה, וחצי שעה צריך להסתכל עליה, אני חצי שעה עכשיו מול החנוכיה. כשיגמר החצי שעה אני גם יחבא אותה. אין בעיה, אסור, אבל הנה, אני מתוחכם. גם זה אסור. למה? גם זה אסור. שינוי מדעת, זה נקרא שינוי מדעת בעל הבית. בעל הבית לא רוצה את זה, זה אסור. אלא אם כן נקבל רשות מפורשת מבעל הבית או מההנהלה שהדבר מותר, אז יהיה מותר. דרך אגב, זה כמובן, כל מה שאנחנו מדברים, זה נכון גם לגבי נרות שבת, להדליק נרות שבת בחדר. אבל אם הלכת לחדר במלון, והחדר הזה הוא עם מרפסת, והנהלת המלון היא לא אוסרת במפורש להדליק שם, כי בהרבה מקומות במרפסת מה עושים? מעשנים. אז אם אפשר לעשן שם, אז אולי אפשר גם להדליק נרות שם, זה לא בתוך החדר, זה מבחוץ. יש הרבה מקומות שמאפשרים. אז מה אתה עושה? אז זה המצב הטוב ביותר שתדליק את החנוכיה במרפסת. אז אתה צריך להגיע עם ערכה, אתה צריך להגיע עם אקווריום, ככה זה נקרא. זה נקרא החנוכיה הזאת שהיא עטופה, כדי שהיא לא תתחבא ברוח, כי אתה שם אותה במרפסת. תגיע עם ערכת אקווריום ותדליק במרפסת. ואז מה יוצא? כשאתה מדליק אותה במרפסת, יש לך פרסום וניסה לבני המשפחה שנמצאים בחדר. יש לך פרסום וניסה לדיירים האחרים שנמצאים בחדרים ממול, והם רואים גם את ההדלקה, אתה מרוויח הכל ביחד. ואם זאת לא קומה גבוהה, אז גם יש פרסום מניסה לאנשים שנמצאים בחצר של המלון ורואים את החנוכיה שלך, אם זה לא קומה כל כך גבוהה. אז אחית, זה הדרך הטובה ביותר, הדרך הטובה ביותר במלון, זה לא בתוך החדר, זה במרפסת. אם אפשר ומרשים לנו, או אם יש שם איזה חלון ומרשים לנו, אז זה להדליק שם או בחלון או במרפסת. אבל אם אין מרפסת לחדר, או שאוסרים עלינו, כמובן, אין מרפסת לחדר. אנחנו לא יכולים, אין מרפסת, אין איפה להדליק. אז בסוגיה הזאת מתחבטים הרבה מאוד מהפוסקים, ויש כמה סברות בדבר הזה, שימו לב. יש כמה סברות בדבר הזה.
דעת האור לציון, אז עכשיו, שני האפשרויות שיש לנו להדליק בעצם, זה או בחדר, או בחדר האוכל, או בלובי במלון, ככה עושים את זה הרבה. אז שימו לב, דעת האור לציון והרב אלישיב, שאין להדליק בחדר אוכל בבית מלון, ואם הוא הדליק, הוא לא יצא ידי חובה, והברכות שלו לבטלה. ככה הם כותבים. מה הטעם? נרות חנוכה צריך להדליק במקום שעושים שימושים פרטיים, ויש לו שם שייכות מסוימת. בחדר אוכל של המלון, אין לו אפשרות לעשות מה שהוא רוצה. הוא לא יכול להיכנס לשם מתי שהוא רוצה. יש זמנים מסוימים שאפשר להיכנס, ויש זמנים שאי אפשר להיכנס. אין אפשרות לעשות שימושים פרטיים בחדר האוכל שבבית מלון. זאת אומרת שאני מרגיש שם בן אדם זר, אני לא יכול לעשות פה מה שאני רוצה. בן אדם אוכל ויוצא. דומה למסעדה, שהוא בא, אוכל את הארוחה שלו והולך החוצה. וכי יכול להדליק נרות חנוכה באיזה מסעדה שהוא אוכל שם עכשיו רבע שעה ויוצא? בטח שלא. אותו דבר בחדר האוכל. ככה כותב הרב לציון, ככה כותב הרב אלישיב. בגלל שזה לא מקום שהוא מיוחד לשימושים הפרטיים שלו. לכן, לשיטתם, אין להדליק בחדר האוכל בבית מלון. זה לשיטתם. מצד שני, דעת הרב קרליץ, הרב ניסים קרליץ כותב, שמעיקר הדין אפשר להדליק בחדר האוכל שבבית מלון. הוא מביא לנו גם את השיטה שאפשר להדליק בחדר האוכל שבבית מלון. שימו לב, אז דיברנו על חדר האוכל בבית מלון, נכון? עכשיו שימו לב, ניתן לכם עוד סברה אחת. כותב בספר אור ההלכה. הוא כותב, המקום המעודר להדליק בבית מלון הוא בחדר, כמו שאמרנו, אבל כיוון שאסור להדליק שם עם טעמי בטיחות וכו' וכו', מקום ההדלקה הוא בלובי. ככה הוא מביא בשם גדולי ההוראה בדורנו. למה? הלובי הוא כמו הסלון של החדר. הלובי הוא כמו הסלון של החדר, שהרי יש לו רשות להשתמש בלובי כל זמן שהוא רוצה. הוא יכול להיות בלובי מהבוקר עד הערב. תבוא, תשב, תטייל, תלך. לעומת זאת, חדר האוכל שאין לו רשות להשתמש בו כל זמן שהוא רוצה, אלא רק בזמן של הארוחות, אז יש לו בעיה. לכן הוא כותב, ידליק בלובי בברכה. ידליק בלובי בברכה. הילקוט יוסף אבל, שימו לב, לא, נראות שזה דין אחר לגמרי, אי אפשר להדליק אותם בלובי. הילקוט יוסף כתב שהאורחים השתתפו ביניהם בפרוטה וידליקו, הוא תפס כיוון קצת יותר מהלובי, בפתח המלון. ידליקו בפתח המלון להוציא את כולם ידי חובה, או שיבקשו מבעלי המלון שיזקו להם חלק בשמן לכל האורחים, מכל מקום. אם רוצים כל אחד להדליק לעצמו בלובי, ככה הוא כתב בילקוט יוסף, בוודאי שיכולים. ואם כולם משתתפים ואחד מחליט להדליק לעצמו לבד, בנוסף להדלקה המרכזית, ידליק, אבל בלי ברכה. זאת אומרת, הלכה למעשה, רבותיי, כשאנחנו, קודם כל, זה בעיה ללכת לבית מלון בחנוכה, לפי השיטות האלה, יש כאלה שכותבים שהוא לא יכול, שאי אפשר ללכת לבית מלון, כי אי אפשר להדליק, לא, שמעתי את הרב אברהם יוסף, הוא אומר שאי אפשר, אי אפשר להדליק לא בחדר אוכל, כי אין לנו שייכות אליו, והוא אומר גם, בלובי של המלון אין לנו שייכות, מה אנחנו הזכרנו? הזכרנו את הלובי של, מה, הזכרנו את הלובי של המלון? אנחנו הזכרנו את החדר. לכן יש כאלה אבל ראינו את הילקוט יוסף, אז מי שהולך לבית מלון בכל זאת, ומדליקים שם, ומדליקים בלובי של המלון, יש לו על מה שיסמוך, והוא יכול להדליק, הכי טוב כמובן שאמרנו זה בחדר, בחדר אי אפשר. מהחדר עוברים למרפסת, במרפסת אי אפשר. מהמרפסת עוברים לחדר של, עוברים לחדר, ללובי של המלון, מהלובי של המלון לשיטות מסוימות, אם שם לא מדליקים, אז יש לנו את החדר אוכל, ותבוא עלינו ברכת התורה.